בת 30 פלוס, וזה הפלוס היחידי שלי. אני יוצאת הרבה לדייטים, להיכרויות, ולא מוצאת, אוקיי, אני רווקה, ולפעמים זה מכניס אותי לייאוש, ואז בורא עולם משתבח שמו לעד, שולח לי שליחים בדמות גברים שמצדיקים את הייאוש. תודה. אז סתם אני יוצאת ברחוב, קוראת איזה ספר, בן אדם בא והתחיל לפתח איתי שיחה, לדבר איתי תתה, אני גם מדברת איתו, פתאום הוא שולף את הטלפון שלו, מה המספר שלך? אני ישר כזה, בא על האוטומט, 05, ואז כזה, מה, רגע, למה? מה, כאילו לדייט? הוא עושה לי, כן, הוא עושה לי, לא, ממש לא, כאילו, אתה לא זה. והלכתי משם, אני אומרת לעצמי, בוא'נה, כל מה שקורה לנו בחיים זה בהשגחה פרטית, שום דבר לא קורה סתם. עד שזה מגיע אליי וזה הופך להיות סתם. עכשיו, גם אני יוצאת עם גבר, וואלה, אחרי דייט 2 לא מתאים לי עכשיו, כאילו הוא לא אותם, סבבה, עכשיו אני לא יכולה לבוא ולהגיד את זה לגבר, כי זה יפגע. ניסיתי, יצאתי מישהו למסעדה, אחרי כמה ימים אני אומרת לו, תקשיב, אתה מתוק, אבל אני אוהבת מלוח. הוא לא הבין, הוא התחיל, אבל מה, אני לא ראיתי שמתי מלא מלח במנת הדגל שלהם, מרק מים המלח.